אדוני אל משה ואל אהרון לאמור. זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור. דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בו מום אשר לא עלה עליה עול. המדרש מביא ששלמה המלך אמר כל זה ניסיתי בחוכמה, אמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני. והמדרש אומר ששלמה המלך אמר את זה על פרה אדומה. פרה אדומה אמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני. זה על מצוות פרה אדומה. מאיפה יודעים ששלמה המלך דיבר על פרה אדומה? מה היא רחוקה ממני? מה כל כך רחוק להבנה בפרשת פרה אדומה? אז בפשטות, הרי נשים לב. פרה אדומה מתמת את הטהורים ומתארת את הטמאים. אדם טהור שמתעסק בה, כל מי שהיום מתעסק בפרה האדומה, אז הוא נטמא. הוא אחר כך צריך לכבס בגדיו, וכיבס האוסף את אפר הפרה את בגדיו, וטמא עד הערב. כל מי שמתעסק באפר פרה האדומה נטמא. ובאמת, ומי שטמא, ולקחו לטמא מעפר שרפת החטאת, ונתן עליו מים חיים אל כלי, ועיזה, ואז הוא מתאר אותו. אז עכשיו, בוא ננסה עכשיו, לו יצויר שאתה תנסה עכשיו לחקור ולמצוא איזה סברה למה הפרה האדומה באמת מתארת. תפור, תמצא טעם שיניח את דעתך שעכשיו אני מבין למה הפרה מתארת. כשאתה תבין למה הפרה האדומה מתארת, אז תגיד לנו באמת למה היא מתאמה. אז בוא נשאל עכשיו למה היא מתאמה, ואתה עכשיו תפור למה היא מתאמה. ככל שתבין ותמצא טעם, אז עכשיו יגדל לך הסימן שאלה, נו, אז אם באמת היא מתאמה, אז למה היא מתארת? אני לא מבין, ממה נפשך? או זה או ככה או ככה. בכל המצוות אין לך דבר שהוא כזה דבר והיפוכו כמו הפרה האדומה. לכן שלמה המלך אמר, אמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני, זה על מצוות פרה אדומה, כי באמת אני לא מבין איך יכול להיות. זה דבר אחד. דבר שני, אמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני, הפסוק מתחיל זאת חוקת התורה. למה אמר זאת חוקת התורה? למה לא אמר זאת חוקת הפרה? כי באמת יש מכנה, יש משהו גם בתורה שהוא כעין מטמא את הטהורים ומתאר את הטמאים. מה, איך יכול להיות? התורה, אנחנו יודעים תמיד שדברי התורה מעלים את האדם מטומאה לטהרה. אבל האמת, המשנה אומרת אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. ומי שלא יודע, אז הוא באמת לא יודע כמה הוא לא יודע. מי שלא לומד, אז הוא לא יודע כמה הוא לא יודע. הוא חושב שהוא גאון העולם, ראש כל בני הגדולה, רק חסר שתתפור לו את הגלימה, שים עליו מצנפת, יהיה ראשון לציון. הוא לא יודע כמה הוא לא יודע. אבל כשהוא יתחיל ללמוד, אז הוא יראה, תשמע, תראה, באמת הרבה דברים. לא ידעתי את זה. וואי, וגם זה לא ידעתי. מה, ויש גם את ההלכות האלה? וואי, וגם זה לא ידעתי, וגם זה לא ידעתי. יש כל כך הרבה דברים, התורה היא אין סוף. אז ככל שהוא לומד, אז הוא יודע שיש עוד ועוד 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 ועוד. אז זה בחינה כזאת שהתורה היא מתמת את התיאורים. מה זה מתמת את התיאורים? שבן אדם התחיל ללמוד, ושמע, באמת, וואי, תראה, זה לא ידעתי. זה עשיתי ונכשלתי. אבל התורה מתארת את התמאים, כי אחרי שהאדם לומד, אז התורה מתארת, התורה מזככת, התורה מעלה את האדם. אז קודם כל, מי שלא לומד לא יודע. ובשביל לדעת, חייב ללמוד. כמו הסיפור הידוע שהבן איש חי מביא, שהיה איזה עם הארץ אחד, שהיה גר ממול הבית של הרב. שבת אחת, הוא ראה שם בערובה שמעל התנור שיש עשן, אז הוא הסתכל, רואה שמדליקים אש בשבת. היה יום חורף, היה גשום מאוד. אז הוא אמר, מה זה? זה רב זה? צריך ללכת לצעוק עליו, הוא מעל שבת. לקח את המטריה שלו והלך בשביל זה, הגיע לרב כולו ככה, עם המעיל שלו סחוט מים, עם המטריה, הוריד את המטריה, הוציא את המעיל שלו, ניער אותו, סחט אותו, לא יודע מה, התחיל לצעוק על הרב, מה זה פה, מחללים שבת. אמר לו הרב, תרגע, תרגע קודם כל, מה אתה מדבר? אם אתה קצת היית חושב, אז היית מבין שיש חילול שבת, שיש פיקוח נפש, ופיקוח נפש דוחה שבת, כמו שהתורה אמרה, חלל עליו שבת אחת כדי שישמור שבתות הרבה. ואתה במקום הפזיזות שלך, בוא תראה כמה עבירות אתה עשית. הוצאת מרשות לרשות. הכנסת מרשות הרבים לרשות היחיד. העברת 400 ברשות הרבים. לקחת מטריה שהיא בעצמה מוקצת. יש בזה חשש אוהל. כל כך הרבה דברים אתה עשית. ולזה, זה מעניין, זה לא חילול שבת.
רק מה שפה אנחנו עושים בשביל פיקוח נפש, זה חילול שבת. זה אין בור ירחת. כשבן אדם לא לומד, אז הוא לא יודע ממה להיזהר. זה אמרתי בסיום מסכת, ששמעתי מחכם שלום על הגמרא במסכת שבת, שהגמרא אומרת שכשאדם נפטר, אז שואלים אותו, קבעת עיתים לתורה, נסעת ונתת באמונה? התוספות שואלים במסכת סנהדרין, הרי הגמרא אומרת שם שכשאדם נפטר, אז קודם כל שואלים אותו, נסעת ונתת באמונה? אחר כך שואלים אותו אם קבעת עיתים לתורה. אז איך אתה אומר שקודם כל שואלים את האדם אם הוא קבע עיתים לתורה? אז הוא אמר, היא גופה, באמת זה היה נוח. שואלים את האדם, נסעת ונתת באמונה? ודאי, אני, הלוואי שכל העולם יהיה אדם אמין ואיש אמת כמוני. אומר לו, כן? אתה קבעת עיתים לתורה? אתה יודע בכלל מה זה, איך אמור להתנהל מסע ומתן בהלכה? איך באמת אמור להתנהל כל הדינים האלו? יעקב אבינו הרי ממנו לומדים דיני שומרים. יעקב אבינו אמר ללבן, הייתי ביום החלני חורב וקרח בלילה ותידד שנתי מהעיניי, הייתי שומר על הצון שלך, אז אני יודע שאם אני שומר שכר, אז אני חייב עם גניבה ועבדה, גנובתי יום וגנובתי לילה, אני חייב, רק באונס אני פטור. יעקב, ממנה אנחנו לומדים דיני שומרים. אתה אומר שאתה נסעת ונתת באמונה. אם לא קבעת עיתים לתורה, איך בכלל תיסע ותיתן באמונה? אז זה, התורה מתמת את התיאורים. זה לא תומעה במובן הפשוט, אלא אדם שלא לומד, אז הוא לא יודע. אז הוא, כשאדם... יש סיפור שמספרים על רב סעדיה גאון, שהתארח פעם אצל מישהו, עכשיו לפני 1,000 שנה ויותר, בזמן רב סעדיה גאון, מי לא שמע עליו בעולם, רב סעדיה גאון היה מפורסם. יש לו ספר, אמונות ודעות, שהיה מפורסם, אבל לא היה את הקלסטר פנים כמו שיש היום, מתמונות, עיתונים, לא היה את זה. פעם אחת הוא התארח אצל מישהו, אצל בעל הבית אחד, ובעל הבית לא ידע שזה רב סעדיה גאון. רב רגיל, אבל הוא לא... טוב, מכיבד אותו, אבל כמו שמכבדים, בן אדם רגיל. אחרי תקופה מסוימת שהוא התארח אצלו, אז הוא ידע שזה רב סעדיה גאון, הוא כנראה אצלו חודש. אחרי שבוע נודע לו שזה רב סעדיה גאון, מה? לא שמעתי, לא ידעתי. בא, אמר לרב, אני מבקש סליחה, וזה טוב. כיבד את הרב. למחרת, כיבד את הרב עוד. ובא לבקש סליחה, הרב, לא חיבלתי את הרב. אמר לו, אבל זהו, חלס, חיבל, בקשת סליחה. לא, אבל אני... הרי אני לא ידעתי שעד כמה הרב, עד כמה הרב מכובד, עד כמה הרב גדול. כל יום שאני נמצא ליד הרב, אז אני מכיר את הרב יותר, אני יודע עד כמה הרב באמת גדול. אני יודע שאני צריך לכבד את הרב יותר. מחר אני צריך לכבד יותר, כי ביחס להיום זה לא מספיק. אז כל יום אני צריך... אבל סעדיה גאון, כשיצא משם, אמר, תראו כמה מוסר השכל. כמה מוסר השכל צריך ללמוד מזה? האדם בהשגה של ילד, אז הוא לא מבין כמה חסד הקדוש ברוך הוא עושה איתו. כמה הוא מלופף בחסדים. כשהוא גדול, אז הוא מבין, הוא יודע כמה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה. נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. אז הוא צריך לכבד את הקדוש ברוך הוא יותר ממשהו, יותר מביחס לאתמול. וכן על זה הדרך, כל פעם ביחס, יותר מביחס לאתמול. אז הוא אומר, אתם רואים מה זה? זה עבודת השם. זאת חוקת התורה, שהאדם צריך לכבד יותר ויותר מדי יום. יש בהמשך הפרשה ש... ותקצר נפש העם בדרך, וידבר העם באלוהים ובמשה. ויאמר, מה העליתונו במצרים למות במדבר, כי אין לחם ואין מים, ונפשנו קצה בלחם הקלוקל, וישלח השם בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם, וימות עם רב מישראל. מה מידה כנגד מידה? אומר רב שמשון רפאל הירש, וישלח השם בעם את הנחשים השרפים. כתוב בה"א הידיעה, הנחשים השרפים. מספיק לכתוב וישלח השם בעם, נחשים, שרפים. מה, לא מספיק? מה זה וישלח השם בעם את הנחשים? למה ה"א הידיעה הזאת? אז הוא אומר, באמת, המדבר זה מקום נחש שרף ועקרב, כמו שכתוב בפרשת עקב. שהקדוש ברוך השם מוליכך בארץ צייה, מקום נחש שרף ועקרב, וצימאון אשר אין שם מים. מקום נחש שרף ועקרב. זה המדבר, זה מקום נחשים. כל פעם, כל הזמן, שעם ישראל היו במדבר, היו ענני כבוד מקיפים אותם, הנחשים לא היו מזיקים להם. הקדוש ברוך, עם ישראל התחיל לדבר באלוקים ובמשה, למה העליתונו?
הקדוש ברוך הוא שולח להם את הנחשים השרפים, אלה הנחשים נמצאים לידכם פה באוהלים, אתם מדברים, אני רגע אחד מוריד את ההשגחה שלי, תראה לאיפה אתה מגיע, תראה כמה נחשים, השם ישמור, תראה כמה, רגע אחד, שבריר שנייה שהקדוש ברוך הוא, חס ושלום, מסיר השגחתו מאיזה אדם, שבר כלי, מה הוא נשאר? תאו ובואו יהיה. זה כשיהיה איזה, הקדוש ברוך הוא רק יוריד את ההשגחה, ולכן הקדוש ברוך הוא יביא להם את הנחשים, ויעץ משה נחש נחושת, ויסימהו על הנס, על הנס, והיה כל הנשוך וראה טוב וחי. עכשיו תסתכל כלפי מעלה, ותשעבד לבך לאביך שבשמיים, ואז, עכשיו אתה נראה, מיד הם נרפאים. זה היה התרופה כנגד, לשעבד את הלב כנגד לאביהם שבשמיים. אבל החיים הקדוש אומר, על הדבר הזה יש לו כמה עניינים, אבל הוא אומר, מה שהקדוש ברוך הוא שלח להם, את הנחשים השרפים, תראו איזה משפט, להעירם בתשובה, מה שהתרעמו, למה הביאם השם דרך המדבר, שאין שם סיפוק, ולא הביאם דרך מקום אשר רגיל להיות שם בר ולחם. למה הבאת אותנו דרך המדבר? כל הזמן אנחנו צריכים להסתכל, היום ירד מן או לא. זה תלוי אם תהיה צדיק או שתעשה שטויות. אם תעשה שטויות, אתה תלך מפה ברגל עד הקוסמוס. ככה, בשביל לחפש את המן שיורד לך. אם תהיה צדיק, רק תפתח את הדלת, יש מן. מה, כל הזמן אני צריך לדאוג. ואם עשיתי איזו עבירה, לכוון באנה, שאני איזה חטאתי, עביתי, פשעתי, די, חלס, נמאס לי, תתקח אותנו דרך אדום, תיקח אותנו דרך מואב, שם יש קנטינות, יש מקולות, מה שאני צריך מיד אני אקנה, לא היה חסר להם כסף, הוציאו איתם הרבה ממצרים. אומר כי השם חפץ, שעיניהם יהיו תלויות לאלוקים יושב בשמיים, על מחייתם ועל כל צורכיהם, באין מבטח זולתו. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. השם חפץ שעיניהם יהיו תלויות לאלוקים יושב בשמיים על מחייתם ועל כל צורכיהם, באין מבטח, אל תבטח באף אחד. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. רק תסתכל עליו וזהו, ושהוא ורק הוא. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. מי שמקיים את זה, אז הוא, הקדוש ברוך הוא לא צריך לייסר אותו, אז הוא כבר יש לו את התקשורת הטובה בינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל כשאין תקשורת כזאת, אז הקדוש ברוך הוא צריך לשלוח את הנחשים השרפים, וינשכו את העם, וימות עם רב מישראל. ואז מיד צועקים, צועקים אל משה. יש אבל עוד דבר. מוסר השכל גדול. כתוב, התקצר נפש העם בדרך. רש"י מביא, אחרי שאהרון הכהן נפטר, הסתלקו ענני הכבוד, הם חשבו שעכשיו הם חזרו כמה מסעות אחורה, והם חשבו שעכשיו הם הולכים להתעכב פה עוד 38 שנה. בשביל זה בתקצר נפש העם בדרך. אמרו, מה? אנחנו חוזרים לחזרה עכשיו 38 שנה, אנחנו כבר פה מיובשים. פתאום אתה עכשיו מחזיר אותנו בחזרה. מה? עוד 38 שנה? ובאמת מה היה? בפרשת בעלותך כתוב. איך היה? ככה הם חשבו. כי עד עכשיו הם היו 38 שנה במדבר. הם חשבו שהם הולכים, הם חזרו שבע מסעות אחורה, אז הם חשבו שהם הולכים עכשיו להיות עוד 38 שנה, כאילו את כל הזמן הזה שהם התעכבו במסעות האחרונות, הם הולכים עוד להתעכב עד שהם, מה נשאר לנו כבר להיכנס לארץ ישראל? אוטוטו אנחנו עוברים. הם היו כבר בקצה ארץ ישראל, זה לאור ההר, זה כבר, עוד טיפה אנחנו מגיעים כבר. אבל ככה הם חשבו. באמת, אם נתבונן, לא קשה להבין כמה תקצר נפש העם בדרך. בפרשת בעלותך, בוא נסתכל. יש כאן אנשים המבוגרים בינינו שעברו דירה פעם, פעמיים, שלוש. זה באמת נחמד במרכאות לעבור דירה. ככל שבן אדם עם עוד ילדים יש לו ציוד גדול יותר, הוא יגיד לך, תשמע, זה קריעת ים סוף לעבור דירה, להירוז את הכל, לקפל. בן אדם נהרס, גם הוא עצמו נהרס, לא רק המוצרים שלו. ועם ישראל בפרשת בעלותך, ולפי העלות הענן מעל האוהל ואחריכן נישאו בני ישראל, ובמקום אשר ישכון שם הענן, שם יחנו בני ישראל. על פי השם יישאו בני ישראל ועל פי השם יחנו. כל ימי אשר ישכון הענן על המשכן יחנו. ובאריך הענן על המשכן ימים רבים, ושמרו בני ישראל את משמרת השם ולא יישאו. ויש אשר יהיה הענן ימים מספר, ויש אשר יהיה הענן מערב עד בוקר, ונעלה הענן בבוקר ונסעו, או יומה ולילה ונסעו, או יומיים, או חודש, או ימים. על פי השם יחנו ועל פי השם יישאו. תראו איזה מסירות נפש הייתה להם. הם נמצאים עם כל הפקל שלהם, עם כל המזוודות שלהם, והם לא מצייצים, הם לא אומרים מילה. מתי שהענן יישא,
אנחנו ניסע. מה? רק הערב פירקנו את כל המזוודות, למחרת בבוקר הענה נוסע, קדימה לנסוע. שום מילה. 600 אלף. האם כל הציוד שלהם, האם כל החמורים שלהם, והאם הכל נוסעים. חודש נשארים באותו מקום. מתי נוסעים? לא יודע. מתי שהענה ניסע, אנחנו ניסע. פתאום רואים את הענה להתחיל לנסוע. מהר מהר להרוס לנסוע. 38 שנה הם מחזים במצב כזה. ופתאום אומרים להם, תשמעו, אתם אולי עוד 38 שנה, זה מה שעבר להם. ותקצר נפש העם בדרך, זה לא פשוט. לא לחינם הקדוש ברוך הוא אמר להם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך. מה זה? לדורות, הקדוש ברוך הוא אומר להם, נבואה לדורות. אני זוכר לכם את החסד הזה שהלכתם, הלכתם אחריי, אחרי מי, אחרי הענן, באש ובמים. לא שאלתם שאלות, הלכתם, הלכתם, הלכתם. מה, אבל למה? אבל מתי? אבל, אוף, אבל זה מעצבן, שום מילה, והולכים. ותקצר, פתאום ותקצר נפש העם בדרך. נו. אז מה באמת? אז למה? אז למה באמת? וישלח השם בעם את הנחשים השרפים. שמעתי מהרבדון סגל. הוא אמר, מכאן רואים שהמידה הכי גרועה, כך אמר בשם החפץ חיים, המידה הכי גרועה שיכולה להיות זה להתרעם על מידותיו של הקדוש ברוך הוא. זה המידה הכי גרועה שיכולה להיות. כמה שאתה לא מבין, תדע לך, הדבר הכי גרוע שיש, זה שאתה מייעץ לקדוש ברוך הוא עצות, ואומר לו, אני לא מבין, ואתה עושה איתי לא בסדר. זה הדבר הכי לא טוב. כמה שמתקצר נפש העם? איפה ראינו את זה? מי הראשון שנכשל בדבר? אדם הראשון עם הנחש. הנחש בא לאדם הראשון ואמר להם, כי יודע אלוהים, כי ביום אכולכם ונפקחו עיניכם, והייתם כלוקים, יודעי טוב ורע. מה הנחש רוצה להגיד להם? תדעו לכם, במצב שלכם יש מצב יותר טוב. אם רק תאכלו, יש מצב יותר טוב. אבל אלוקים לא עשה את זה. לא, כי הקדוש ברוך הוא לא עושה את הכי טוב. מי אמר שהוא עושה את הכי טוב? זה מה שהוא אמר להם. בואו תאכלו ותראו שיהיה יותר טוב. זה היה הכישלון שלהם, וזה הנחש הכשיל אותם. מה זאת אומרת? אדם צריך להאמין שמה שהקדוש ברוך הוא עושה זה הכי טוב. אבל אני לא מבין, מי ביקש ממך שתבין? החוות הלבבות אומר שגם זה הכי טוב, שאנחנו לא מבינים. ואיך? מזה שהקדוש ברוך הוא עשה שלא נבין, סימן שזה הכי טוב, כי הקדוש ברוך הוא עושה, את הכי טוב. ולא ייתכן אחרת. ולכן כשעם ישראל הלכו ואמרו, ותקצר נפש העם בדרך, מה הבאת אותנו לפה? נכון שהייתה להם טענה צודקת. התרעמתם על המידות של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שלח להם את הנחש. תראו, זה החטא של את הנחשים השרפים. זה החטא של הנחש, שהוא אומר שיש מצב יותר טוב. מי אמר לך שיש מצב יותר טוב? מי אמרת לי את הסגן של אלוקים? וגם אם כן, אתה לא אלוקים. הקדוש ברוך הוא יודע מה הכי טוב לאדם, והוא עושה את הכי טוב. וזה מה שצריך לדעת. הזכרנו, סיפרנו כמה פעמים כל מיני דברים על השגחות פרטיות, על דברים. אני סיפרתי את כמה, לכמה אנשים. שבוע שעבר היה את הפיגוע שם בטורקיה, באיסטנבול. זה היה ביום רביעי בבוקר. יום שישי בבוקר, שבוע שעבר, דיברתי עם מישהו. אז הוא אמר לי, העובד שלי לקח חופשה השבוע, כי הוא רוצה לנסוע לטורקיה. יום רביעי, הוא היה צריך לטוס ביום רביעי לפנות בוקר. יום רביעי בבוקר כבר היה שמה את מרחץ הדמים. יום רביעי בבוקר הוא מספר לי, בשעה 10 אני מצלצל לבחור. הוא לא עונה. לא עונה, לא עונה. 20 שיחות שלא נענו. כבר הלב דופק. שמע, בן אדם צריך להיות שמה בשעה הזאת, בשדה תעופה. זה לא פשוט. אחרי כמה שיחות, אני לא יודע כמה, אז הוא עונה לו. אומר לו, בוקר טוב, תגיד לי איפה אתה? אומר לו, למה, מה אתה רוצה? אומר לו, תגיד, מה קורה איתך? כאילו, איפה אתה אוחז? אז הוא אמר לו, הוא היה נשמע, הוא, הבוס, לחוץ, והוא נשמע כאילו לא יודע מה רוצים ממנו בכלל. אומר לו, תגיד לי, מה קורה איתך? אומר לו, תגיד לי, תרגע, מה? אומר לו, תגיד לי, מה השעה עכשיו? ככה הוא שואל, עובד, מה השעה? אומר לו, 10 בבוקר. אומר, וואי, הפסדתי את הטיסה. אומר לו, קום, תגיד, מודה, אני הפסד את הטיסה. היה שם הפיגוע, אתה היית צריך להיות שם. הקדוש ברוך הוא הפיל עליך תרדמה, וישנת, ואז ניצלת. מעשה שהיה, יום שישי האחרון. ביום רביעי שעבר. איך זה? יש הכל מהשגחה פרטית, הכל מכוון. יש מישהו שיודע. אז מה? אז אם לו יצויר שלא היה לנו העיתונים, ולא היה רדיו, לא היינו יודעים מה יש בטורקיה, עד שמגיע לפה השמועות, עד שהיו מגיעים לפה השיירות עם החמורים, אז היה לוקח כמה זמן, הבן אדם היה תוחן את עצמו, אוף, הפסדתי את הטיסה,
איזה מקלל את כל העולם. אוף, הפסדתי, אוף, הפסדתי. אחרי חודשיים שהיו מגיעים השיירות, הוא היה מתאם את הזמן, אז הוא יודע, מצוין, זה טוב, זה טוב, ריבונו של העולם. תראה את כל מה שהתרעמתי כמבוטל. אדוני, בחודשיים מה צעקת? רק הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד. אז אנחנו יודעים כבר, או, זה באותו יום, באותה שעה, אתה מיד כבר יודע מה הולך בכל העולם. אז מה, בגלל שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו כל כך חסד, אז כשקצת לא מבינים, מיד כבר צועקים, איך זה? פעם בא אברך לרב שח ואמר לו, הרב נולדה לי בת, הוא היה שנה אחרי החתונה. אז הוא שואל את הרב שח, הרב, אני צריך לעשות קידוש, אני צריך להביא ברכות. אז הרב שח אומר לו, תגיד לי, אם היה נולד לך בן או בת, אחרי 18 שנה, היית עושה סעודת הודיה? אומר לו, חתונה הייתי עושה, באולם, עם 250 מוזמנים. אז הוא אמר לו, מה, ובגלל שהקדוש ברוך הוא עשה איתך חסד ונתן לך את זה אחרי שנה, אז לא, בשביל זה לא מגיע לו, תודה רבה. הוא לא סחב אותך 18 שנה, נתן לך את זה מזומן אחרי שנה. אז בשביל זה צריך פחות להגיד תודה. תודה צריך להגיד, תודה צריך להגיד. אז מה, אז בגלל שיש פעמים שאנחנו כן מבינים, אז כשלא מבינים, אז זה המוסר, זה התקצר נפש העם בדווך, וישלח השם בארץ הנחשים ושרפים. יש איזה, לא יודע מה, משל, מעשה, איך שתרצו, תראו את זה, אבל ככה מספרים, היה באיזה כפר אחד, איזה אב זקן, שהיה לו בן צעיר, היה אוהב לרכוב על סוסים, וכל הזמן שהגיע את אבא שלו, אבא, אני רוצה לרכב על הסוס, אני רוצה לרכב על סוס. אז אבא שלו אמר לו, טוב, יקנה לך סוס. עשה איתו ליריד, קנה לו סוס, אביר, טוב, שילם עליו תבין ותקילין, והביא אותו לבית, והבן באמת היה רוכב, מבסוט, שמח, עושה איתו כמו שצריך. הוא הגיע לכפר, כל זקני הכפר מסתכלים, אומרים, איזה עסק טוב הבן אדם הזה עשה. זה משהו טוב. אחרי חודש, חודשיים, נגנב לו הסוס. נגנב לו הסוס, מסכן, לפני האמן חפור. קם בבוקר, הילד בצער, גנבו לי את הסוס, גנבו. כל אלה שם מסביב אומרים לו, איזה עסק ביש, תראה כמה מסכן. שילם על זה, לא יודע כמה, על מאות שקלים או אלפי שקלים, לא יודע מה, ונגנב לו, מסכן, מסכן, מרחמים עליו. אחרי כמה ימים, באיזה לילה אחד, הוא שומע הצהלה של סוס, כל מצהלות הבירה, והוא שומע עוד כמה סוסים. מה התברר? הסוס חזר, והוא חזר עם עוד כמה סוסי בר, יש לו עוד כמה חברים. אז כשהוא קם בבוקר, אז כולם אומרים, אוי, איזה עסק טוב, תראה מה זה. הלך אחד פלוס אחד, אחד פלוס חמש, לא יודע כמה. אז תראה, כולם שמחים, שמחים בזה, שמחים בשמחתו. עברו כמה ימים, והבן קיבל שם איזה בעיטה כמו שצריך מאחד הסוסים, ואז מהסוסי בר רצה לאלף אותו, קיבל, שבר לו אותה כמה שיניים, מסכן, שכב. כולם אומרים, תראה, זה עסק ביש, מסכן, עסק ביש, מסכן. מסכן, שכב במיטה, אין לו מה לעשות. פרצה מלחמת העולם. פשטו הצבא, פשט על זה, את כל הצעירים לקח לצבא, זה מסכן שוכב, לא לקחו אותו, מה שוכב במיטה, תיקח אותו חולה. אמרו, תראה, זה העסק ביש, זה העסק טוב, שבר פה, אבל ניצל, היה הולך למלחמה, היה הולך, ולא חוזר. תראה כמה, כל כמה ימים משתנה להם, פעם זה העסק טוב, פעם זה העסק רע, עסק טוב, עסק רע. העיניים שלנו, כמו בן אדם שצריך מספר 8 במשקפיים, לובש מספר 1. אדוני, אתה לא רואה. תשלים עם המציאות, יש מישהו שרואה יותר טוב ממך. הקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב מאיתנו. ואנחנו צריכים רק להודות לקדוש ברוך הוא על מה שהוא עושה לנו, בין אם אנחנו מבינים, בין אם לא מבינים. ניסיך ונפלאותיך שבכל העת. ניסיך ונפלאותיך שבכל העת. יש כפחת עיתים בקהלת. 14 לטובה, 14 לא לטובה. ונפלאותיך וטובותיך בכל העת. הקדוש ברוך הוא עושה נפלאות בכל העת. גם בעת שלנו נראה שזה לא טוב. אבל הקדוש ברוך הוא עושה לנו טוב, רק טוב. ואנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא ולהתחזק, להתחזק באמונה הזאת. המציאות כזאת היא ככה לפעמים קשה, אבל מי שמחזק את עצמו באמונה הזאת, צדיק באמונתו יחיה, אז הוא זוכה ורואה בישועתו. מי ששם ברכותם, זוכה ורואה בישועתו של הקדוש ברוך הוא. נזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות. נזכה לראות רק טובות בעזרת השם, בעיני בשר, במהרה בימינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.